מגיל דף י"ב. אנחנו משורה השלישית מהשורות הרחבות. הגמרא בעצם ממשיכה לדרוש את המגילה. חיל פרס ומודאי. הפרטמים. משמע, שבשותפות הזאת בין פרס למדי. מדי הם הפרטמים ולא מלכים. ולמלכי מדי הוא פרס. לפעמים המלכים הם ממדי. אמר רובע, התנו ייתנו בעד ההדדים. הייתה ביניהם הסכמה. אם אינן מלכי, אם מהצד שלנו יהיו המלכים, מנאי הוא יפרחי. אם כן יהיו אסרים. ואם מנאי הוא מלכי, מנאי חו יפרחי. ובתקופתו של אחשורוש, שהוא היה פרסי, אז בכל המגילה כתוב, חיל פרס ומדי הפרטמים, מדי היו הפרטמים, חוץ מפעם אחת בסוף המגילה שכתוב, על מה שכתוב בשעבר, למלכי מדי הוא פרס. כתוב במגילה בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. מה זה יקר תפארת גדולתו? אמר רב יוסי בר חנינא מלמד שלבש בגדי כהונה כתיב אח יקר תפארת גדולתו וכתיב התעם לכבוד ולתפארת. <coughs> כתוב במגילה ובמלאת הימים האלה עשה משתה לכל העם הנמצאים בשושן הבירה. זאת אומרת בהתחלה הוא עשה משתה לכל הרחוקים. רב ושמואל אחד אמר מלך פיקח היה ואחד אמר מלך טיפש היה מאן דאמר מלך פיקח היה שפירא והדקארי בריכי כבריישה שקודם כל הוא קרב את הרחוקים דבני מטה בני העיר שלו כאילו אימא דבאי מפייס להו תמיד הוא יכול לפייס אותם ומאן דאמרתי פשע ידיבי אל אלה קירו בבני מטה בריישה אותם היה צריך לקרב קודם דאמרדו בהנך אז הנה לפחות אלה שגרים איתו אבו קיים הם, הם בעדי עכשיו הגמרא מביאה, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל שבאותו הדור כליה? אמר להם, אמרו אתם? אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. לכן הם התחייבו בעונש. אז הוא אמר להם, אם כן, שבשושם יהרגו, שהם נהנו מסעודת הרשע. שבכל העולם כולו אל ייהרגו, למה נתחייבו כל ישראל בכל העולם? אמרו לו אמור אתה, אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם. בימי נצר, הנציגים של עם ישראל השתחוו לצלם. נכון שחנניה, מישאל ועזריה לא הסכימו להשתחוות, אבל היו שם אחרים שכן. אמרו לו, וכי משוא פנים יש בדבר? אז איך באמת הם זכו לנס? הרי עבודה זרה זה עבודה חמורה. אמר להם הם לא עשו אלא לפנים. לפנים הכוונה כאילו, מחמת יראה, הם לא באמת הודו לצלם הזה. אף הקדוש ברוך הוא לא עשה עמהם אלא לפנים, כאילו. ועין דכתיב כי לא עינה מליבו. אם הבן אדם לא מתכוון מהלב להחטוא. אז זה יגה בני איש, הקדוש ברוך הוא מביא עליו רק תוגה כדי שהוא יחזור בתשובה. אנחנו ממשיכים לדרוש את המגילה בחצר, גינת ביתן המלך, רב ושמואל אחד אמר הראוי לחצר לחצר, מי שהיה ראוי לפי עניינו לגינה לגינה, הראוי לביתן לביתן. וחד אמר או שיבן בחצר, אבל לא היה מספיק מקום לא החזיקת בגינה ולא החזיקת, עד שהכניסן לביתן והחזיקת. ומתנית את הנא בחצר הוא פתח להם שני פתחים, אחד לגינה ואחד לביתה. עוד כתוב במגילה, חור כרפס ותכלת, מהי חור? רב אמר חרי, חרי, היינו שזה היה מעשה מחט. המצעים שם היו מלאים נקבים, כמו בדים ארוגים ושמואל אמר, מילת לבנה הציעה להם. אז לפי זה חור, הכוונה לשון חיוור. קרפס אמר רבי יוסי בר חנין הכרים של פסים פסים יש מפרשים של משי כמו קטונת פסים או פסים כפשוטו על גלילי כסף עמודי שש שש זה שיש מיטות זהב וכסף טניה רבי יהודה אומר הראוי לכסף לשכה ומיטה של כסף הראוי לזהב לזהב לפי המעמד אמר לו רבי נחמיה אם כן אתה מטיל קנאה בסעודה כולם נמצאים באותו חדר, זה במיטה זהב וזה במיטה כסף, אלא הם המיטות של כסף ורגליהם של זהב. בת ושש. אמר רב אסי, כתוב על רצפת בת ושש, אבנים שמתחוטטות על בעליהן. מה הכוונה מתחוטטות? רש"י אומר, כלומר שלא באו לידי אדם אלא בתורח, שמחטטים ומחזירים בעלין אחריהם. עד שמוצאים אותם בדמים יקרים. וכן הוא אומר, עוד דוגמה לזה, אבני נזר מתנוססות. מתנוססות, רש"י אומר שהן חשובות מאוד, בגלל שעושים עליהן הרבה ניסיונות, ניסיונות הרבה, רק על ידי ניסיונות הרבה הן באים. אבני נזר מתנוססות על אדמתו, ודר וסוחרת. רב אמר דרי דרי. זאת אומרת, הם ישבו שורות שורות, אז לפי זה מה זה סוחרת? זה סביב. שורות, סחור סחור, סביב. שמואל אמר, מה זה דרי? אבן טובה יש בכרכי הים ודרה שמה. או שיבה באמצע סעודה ומאירה להם כצהריים. אז מה זה דר? זאת האבן המיוחדת הזאת, וסוחרת זה הכוונה לשון סיהרה הוא. של ה ה ה לשון שהירח מאיר כאן. דבר רבי שמואל תנא, שקרע דרור לכל בעלי סחורה, פטר אותה מהמיסים, זה נקרא דר לבעלי סוח... סוחרת. והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, אז הגמרא מתפלאת משונים מביאליה, איזה יש כאן דרשה. אמר רובי, יצתה בת קול ואמרה להם, לה, ראשונים קלו מפני כלים. היינו בסעודת בלשצר, הם קיבלו גזר דין למות בגלל שהם שתו בכלים האלה. ואתם שונים בהם, אז לפי זה, וכלים, מכלים שונים הכוונה, הם קלים מפני הכלים, ואתם שונים בזה. ויהיה למלכות רב, אמר רב אל המת שכל אחד ואחד ישקעו יין שגדול ממנו בשנים. והשתייה כדת, מה היא כדת? אמר רב חנן משום רמר כדת של תורה. מה דת של תורה? אכילה מרובה משתייה. שפר אחד מביאים לו שלושה עשרונים סולת לאכילה. פר והשלושה עשרונים סולת ונסך, יין, רק חצי יין. אף סודתו של אותו רשע אכילה מרובה משתייה. כתוב אין אונס, אמר רבי אלעזר מלמד שכל אחד ואחד ישקעו יין ממדינתו. כדי שהוא לא ישתכר מזה, יין שהוא רגיל בו. לעשות כרצון איש ואיש אמרו ולעשות כרצון מרדכי והמן. מרדכי לכתיב איש יהודי. המן איש צר ואויב. יש בזה רמז ואיש, זה אותיות ייאוש, זה רמז להמן, אבל איש בלי וואו, זה אין שום ייאוש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות. בית המלכות? בית הנשים מביילי. אמרו ושניהם גם אחשוורוש וגם ושתי לדבר עבירה נתכוונו. היינו דאמרין שאי הוא בקרעי, הוא הולך בדלויים גדולים, ואיטטה בבוציני, בדלועים קטנות. כלומר, הוא אומר להראות את יופייה, והיא לכך נתכוונה, שיסתכלו ביופה. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. אז הגמרא מתפלאת, מה קרה עכשיו? עד, עד, עד אשתא לא תב לבי בחמרה? למה רק ביום השביעי? אמרו ביום השביעי שבת היה. שישראל אוכלים ושותים, מתחילים בדברי תורה או בדברי תשבחות. אבל עובדי כוכבים שאוכלים ושותים, אין מתחילים אלא בדברי תפלות. וכן בסעודתו של אותו רשע. הללו לא אומרים מדיות נאות, והללו אומרים פרסיות נאות. אמר להם אחשורוש, כלי שאני משתמש בו אינו לא מדי ולא פרסי, אלא כסדי. רצונכם לראותה, אמרו לו, אם. בלבד שתהיה מה? שבמידה שאדם מודד, בה מודדים לו. מלמד שאת הוושתי הרי מביאה בנות ישראל ומפשיטן ערומות ועושה בהם מלאכה בשבת היינו דכתיב אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את וושתי ואת אשר עשתה את אשר נגזר עליה אז אנחנו דורשים כשם שעשתה כך נגזר עליה היא העבידה את בנות ישראל בשבת ערומות והיא בעצמה נידונה בשבת ערומה ותמהנה מלכה ושתייה, אז הגמרא שואלת למה מיך כדי פריץ תאווהי? דאמר אמר שניהם לדבר עבירה נתכוונו, אז מה יתאמר לו עתהי למה באמת היא לא הגיעה? אמר רבי יוסי בר חנינא מלמד שפחה וצרעת. ומתנית אתנא בא גבריאל ועשה לה זנב. ויקצוף המלך מאוד. פשוט הוא אמר מה קרה? המי דלקה והיכו להי, הרי בדרך כלל הבן אדם מתרגז אז הוא מוציא את קאסו ואז הוא נרגע אמר אמרו ושלחה לי ברורריה אבא. אתה שומר הסוסים של אבא אבא לקבל אלפא לפני אלף אנשים חמרה שעתי ולא הרבי הוא לא היה משתגע הוא לא היה משתכר והוא גברא השתתתי בחמרי עכשיו זה עלבון שהוא לא יכול היה לספר לכולם מה שהיא אמרה לו זה היה מבזה אותו אז החל מיד וחמתו בהרה בו ויאמר המלך לחכמים מן חכמים רבנם שהם נקראים יודעי העיתים שיודעים לעבר שנים ולקבוע חודשים אמר לו דיינו עלי, דיינוע לי אותה אז הרבנים אמרו איך אני אעבוד? דני מלך קטלן נגיד לו להרוג אותה? למחר פסיק לי חמרה הוא יירגע מהיין ובא אל המינן הוא יתנקם בנו דני מלך שבקה נגיד לו תעזוב אותה זה אי אפשר הכל מזלזלה במלכותה אז מה הם עשו? אמרו לו מיום שחרב בית המקדש וגלינו מארצנו נתלה עצה ממנו ואין אנו יודעים לדון דיני נפשות זי לגבי עמון ומואב שהם דיאט ובדכתיו שהם לא גלו והם יושבים עדיין במקומם כחמרה דיאטי ולדורדיה כמו היין שיושב על השמרים וטעמה יש לו טעם טוב הם גם אמרו לזה טעם אמרו לה דכתיב וטעמה אמרו לה דכתיב שאנן מואב ונעוריו ושוקטו אל שמריו ולא רק מכלי אל כלי, הוא רק מקלי אל קלי ובגולן לא הלך על כן עמד טעמו בו ורחו לא נמר טוב מיד, והקרוב אליו כרשנה שתר אדמת התרשיש. מה זה כל השמות האלה? אמר רב לוי, כל הפסוק הזה זה רמז. הקרוב אליו זה לשון קורבנות. מלאכי השרת פה הזכירו לפני הוא את הקורבנות שהקריבו ישראל לפניו, כדי לעשות פה נקמה בבשתי כדי שתבוא אסתר ותמלוח תחתיה. אמר רב לוי כל פסוק זה השום קורבנות נאמר, כרשנה אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם קרור, כלום הקריבו לפניך קרים בני שנה כדרך שהקריבו ישראל לפניך? שיתר, כלום הקריבו לפניך שתי תורים? אדמתה, כלום בנו לפניך מזבח אדמה? תרשיש, כלום שימשו לפניך בבגדי כהונה נכתיבו תרשיש ושוהם ויושבה? מרס, כלום מרסו בדם לפניך? מרסנה, כלום מרסו במנחות לפניך? לערב את המלאכות עם השמן. ממוכן כלום הכין הוא שולחן לפניך? מה יאמר ממוכן? מי זה ממוכן? תנא ממוכן זה המן. ולמה נקרא שמו ממוכן שמוכן לפורענות שבסוף תבוא עליו? אמר רב כהנא מכאן שהאידיוט, שהוא היה אחרון ברשימה, הוא קופץ בראש. להיות כל איש סורר בביתו. ככה הוא שלח איגרות. אמר רובה, אלמלא איגרות הראשונות האלה, שהם גרמו לו להיתפס בעיני האומות כטיפש. לא נשתער משונאיהם של ישראל, שריד ופליט. מה הכוונה? אמרי, מה נהי דשא דרלן להיות כל איש שורר בביתו? פשיטא. אפילו כורחה בביתי פרדשקה בבית שלו כל בן הנמוה שורר, פרדשקה לאבן. אז מה? כשהמן שלח אחר כך איגרות, שכשיגיע היום כולם יילחמו ביהודים. הגויים מצד עצמם, אם הם היו בטוחים באיגרות, הם היו קמים מיד על היהודים להרוג אותם. למה הם המתינו? כיוון שכבר קלטו אז מהאיגרות הראשונות שהמלך הזה קצת מסובב. לכן הם פחדו והם המתינו. ויפקד המלך פקידים. אמר רב מהי דכתיב? כל הרום יעשה בדעת וכסי לפרוס איוולת. כל הרום יעשה בדעת זה דוד. דכתיב, ויאמרו לו אבא דר, יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה. אז כשהאנשים הלכו, כל מנדה וליבארתה אי תניאלי. כי הוא ידע שדוד המלך ייקח רק אחת, אז הוא רצה שזה תהיה הבת שלו. אבל כסי לפרוס איוולת זה אחשוורוש דכתיב ויפקד המלך פקידים. הוא צריך להעמיד פקידים על זה, בכוח. כל מאן דאבלי ברתא איתמרה מיניה, למה? כי כולם יודעים שלא ייקח אל אחת ואף על פי כן את כולם יבול. אז לכן, מי שיכול היה, היה מחביא את ביתו. איש יהודי היה בשושן אבירה ושמור מרדכי בן יאיר בן שמי ובן קיש איש ימיני. מייקה אמר? אי לייחוס אעתי, אם באים לייחס אותו ליכסר ועלי זיל, עד בנימין. בן יעקב. אלא מה מיישנהני. למה הזכירו את השמות האלה? תנא כולם על שמו בעצמו נקראו. בן יאיר שהוא הזה, מרדכי הזה הוא בן שאיר עיניהם של ישראל בתפילתו. בן שמי בן ששמע אל תפילתו, תפילת, ששמע אל אל תפילתו. תפילתו. בן קיש שהקיש על שערי רחמים ונפתחו לו. טוב. קרי ליהודי סימן עלמא מיהודה קעתי. וקרי לימיני עלמא מבנימין קעתי. אז מאיזה שבט הוא? אמר רב נחמן מרדכי מוכתר בנימוסו היה. השמר בשמות נעים, נימוס זה בלשון יוונית. אמר, אז רבה, רבה באבר חנא, מסביר. אמר בשם רבי ישוע בן לוי, אביו מבנימין, ואימו מיהודה. ורבננה אמר, משפחות מתגרות זו בזו. משפחת יהודה אומרת, ענה גר עם דמיתיאליד מרדכי, בזכותנו, למה? דולוקטלה דוד, לשימי בן גרה, הסבא של מרדכי. ובזכות זה נולד מרדכי. ומשפרה בנימין אמרה, מניי קאתי. רובה אמר, כנסת ישראל אמרה לאידך גיסא, בדיוק להפך, מלשון שלילי. ראו מה עשה לי יהודי ומה שילם לי ימיני מה עשה לי ליהודי, זה האשמה כביכול על דוד, דלא לדוד לשמי, דאז התיילד מיני מרדכי. דמקנא בי באמן, שהוא התגרה באמן. ומה שילם לי ימיני דלא קטלי שאול לאגג דא יליד בני המן דמצייר לישראל. רבי יוחנן אמר לעולם מבנימין קטיבא, מה יקרא ליהודי על שום שכפר בעבודה זרה? שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי כי לכתיב בספר דניאל, איתי גוברין יהודיים היינו חנניה, מישאל ועזריה שכפרו בעבודה זרה. עד כאן דף י"ב.